אהלן, שמי יניב אלטרס, אני יועץ ארגוני, אני מנכ"ל של חברת אינוקו ואני מרצה גם בשבוע אורקל. ורציתי לספר לכם על מה שקרה לי עכשיו בהרצאה. באמצע ההרצאה פתאום נכנסה רותי המדהימה ועשתה שמח. אני חייב לדבר על מה שקרה אחרי ולפני, לפני הפריצה של רותי. אנשים היו קפואים, אנשים היו רציניים. בוקר, אנשים עוד לא התעוררו, חלקם עוד לא שתו את הקפה. היה קשה מאוד להניע אותם. מצאתי את עצמי עומד עם המיקרופון ומדבר מאוד רציני. ועשר דקות אחרי זה, פתאום משהו באנרגיה של החדר השתנה. פתאום הרגשנו חום באוויר, הרגשנו שאנשים זזים, מחייכים, ערניים. זה עשה לי את ההרצאה. תודה.